שלום לכולם ולכל מי שמנוי ורשום לבית חב"ד וירטואלי ביוטיוב. לחיים, לחיים ולברוכה. ההתוועדות הזאת וכל ההתוועדות שעשינו לפני זה, ובכל ההתוועדות שבעזרת השם נעשה אחרי זה, כולם יהיו מוקדשים לרפואת שיר הבת יהודית חיה. לחיים, לחיים ולברוכה, וגם איתם ושמח. אז את ועדות הזאת, זה התוועדות מאוד מיוחדת. למה? כי ההתוועדות הזאת זה התוועדות ג' תמוד. ומה בעצם קרה בג' תמוד? אז כמו שאמרנו ביום שישי, שבגים את עמוד קרו ביהדות כמה דברים. הדבר הראשון זה שיהושע בן נון עצר את השמש בגבעון ושירח בעמק הילון. ועד ככה בני ישראל הם נלחמו בגויים. הדבר השני זה גם את זה אמרנו ביום שישי על העגלות, שאחרי גזר דין מוות שכמעט גזרו על הרבי הריין, אז שחררו אותו לגלות בקסטרמה. זה הדבר השני. והדבר הפלישי והדבר שקשור בעיקר לדור שלנו, דור השביעי, שבגים את המזרה ונעלם מעינינו. וכמו שאמרנו ביום שישי, שזה שאנחנו לא רואים עכשיו את הרבי בגשמיות, זה לא הבעיה של הרבי, כן? הבעיה אצלנו. למה? כי אנחנו אנשים גשמיים. אבל באמת הרבי חי. הבעיה היא שאנחנו אנשים גשמיים.
אז אנחנו לא רואים עכשיו את הרבים. אבל כל מי שאיצא לצוותי, אז שם באמת מרגישים שהרבי חי. ואיך הרבי אמר על הרבי הריאץ, שמיד ישנה בשנה, הוא נעשה חזק יותר, וחי ופועל הרבה יותר מאשר שנה שעברה. אז כמובן שבגין מלתמות, אז כל שנה ושנה הרבי הוא מתחזק הרבה יותר, בעיקר ביום הזה ובתאריך המיוחד הזה. וגם בגלל שהיום הזה קשור עם הרבי הריאן, חמיב של הרבי, הרבי הקודם בעצם, אז ננגן את נהיית. לחיים. לא פוחד מאף אחד. רק מהשם אחד.
היי, שומת חון נפשי, קומה לך בשורי. היי, שומת חון נפשי, קומה לך בשורי. איך תדורין מרקו, תותיידית נעיר מרקו, דקופ לאיש תתרב לאיש תותקרו בשברקו. איך תדורין מרקו, תותיידית נעיר מרקו, דקופ לאיש תתרב לאיש תותקרו בשברקו. היי, שומת חון נפשי, קומה לך בשורי. היי, שומת חון נפשי, לחיים ולברוכים. קומה לך בשורי. איך תדורין מרקו סטוטי, נתנייר מרקו נקוף ליין תטרה, נתות קרו בשברקו. ואיך תדורין מרקו סטוטי, שכם. And נגיד עוד נקודם בבית התשאבי. הרי אמרנו אתמול ערב ראש חודש, אמרנו שכל הנקודה של המיימר הזה, הוא מבוסס על המאמר של הרבי הריי"ן. המאמר הזה הוא מבוסס על מאמר שהרבי אמר, והמאמר שהרבי אמר הוא מבוסס על מאמר של הרבי הריי"ן, שבמיימר הזה כתוב ככה. אמנם אמרנו את זה ביום שישי, אבל בגלל שהצטרפו עלינו עוד מנויים, בזכות זה ובגלל זה, אז נגיד את זה מחדש. אבל לפני זה נגיד עוד פעם לחיים. לחיים ולברוך לחיים. היי מוצאי, כעצימר, נכסי אפוז ומנו שכחותו, ואי, יאי, מוצאי, כעצימר,
Deixa eu apontar mais um pouco contra. Ai, להגיד אנחנו לא
יורדים, ועד להינצל. אבל הם עמדו במסירות נפש. ואמרו, כן, אנחנו יהודים. זה הנקודה הראשונה. הנקודה השנייה פה במיימר. הנקודה בעצם המיימר הוא מבוסס על פרקים בין היהודים של הרבי, כן, שגם במיימר הזה הרבי הוא גם אומר שבזמן גזירת המן הם היו שיכולים להגיד אנחנו לא יהודים וזהו, אבל הם עמדו במציאות נפש. ואותו דבר בקיבל היהודים של הרבי הריין. ולמה כתוב במיימר ויאתו תסבש? להגיד לנו שבכל דור ודור, ככה בדור כתוב, התפשטות הדמון שבכל דור ודור. שבכל דור ודור יש את המושא רבינו של אותו דור. וכמו שבדור של רשב"י, אז רשב"י היה משה רבינו. ובדור של הארן של הארן של היה. ובדור של הבעל שם טוב הבעל שם טוב היה. ובדור של המגיד המגיד היה. וככה בכל הדורות היו תורה ימים, את הרועה נאמן, את מי שזהו מפרנס את האמון שבכל אחד ואחד בדור שלו. אבל הדור הזה כל כך חשוך ומבולבל, שהקודש ברוך הוא הוריד לנו את הרבי. שהרבי הוא בעצם יהיה הרע ימים שבעצם הרבי הוא יהרוע נאמן של הדור שלנו. ויש סיפור אחד מאלפי ומאות הסיפורים שהרבי סיפר בהתוועדויות.
אז הסיפור הוא ככה. שרב משה פלר, השליח למינוסוטה, זה הרב בארצות הברית, ואותו אחד, אותו שליח, הוא חיפש יהודים. והוא חיפש וחיפש וחיפש ולא מצא. עד שאמרו לו שיש איזשהו פרופסור שנגד הכל והוא יהודי. הוא קבל להיפגש איתו, אבל בהתחלה אז הפרופסור הזה, שאחר כך הוא נהיה חבדניק, קראו לו, שכח קראו לו, עוד מעט בטוח נזכר. אז הוא קבל להיפגש אותו, והוא חשב שהוא רוצה צדקה. אז הוא אמר למזכירה שלו, תמצאו אותו מה הכתובת ותגידי לו שבקרוב הדולר הוא בא אליו. אז היא אמרה לו את זה והוא אמר, אני לא באתי בשביל צדקה. אני באתי כדי לדבר עם הפרופסור. טוב. הוא שם לב שבקסן. אז הוא קבע את הפגישה. לחיים בעזבל ברוכה. אז הוא קבע את הפגישה ובאמצע הפגישה הזאת תוך כדי שהם מתווכחים על התנ"ך ועל הנצרות ועל זה ועל המצוות ולמה ככה ולמה ככה, אז הרב פלר הוא הסתכל בשעון, קם, עמד מול הקיר, שם גרטל והתחיל למלמל. הוא כמובן לא ידע מה הוא עושה. הוא פרופסור שכל כך הרבה אנשים מחכים להיפגש איתו, ואותו משוגע עושה באמצע הפגישה שלהם וממלמל משהו מול הקיר. טוב. אחרי זה הוא הלך.
והפרופסור זולת להתקרב ליהדות והכיר את הרבי וקראו לו קראו לו בלבי אך עד אותו פרופסור התקרב ליהדות וחזר בשבילה והוא היה מתכתב הרבה עם הרבי בין ילדים מדע ופילוסופיות ועניינים וזה מראה שרק צריך להדליק את הגפרור ואז כבר תתפשט. ונגמור את ההתוועדות המיוחדת הזאת. התוועדות ג' תמוד, בתקווה הגדולה, שעכשיו נזכה כולנו ביחד להתוועד עם הרבי ואני מברך את כל מי שבעזרת השם יצפה בהתוועדות שלנו ויעשה לייק ויצלח לעוד אנשים שבזכות הרבי כל מי שרוצה בריאות שיהיה לבריאות כל מי שצריך פרנות שיהיה לפרנות כל מי שצריך זיווג הגון אז שיהיה לזיווג כל מי שצריך בני חי ילמדון לרבי חי ובכולו רבי חי עד שילבן חי ילמדון לרבי חי בזכות זה שהוא יצפה בהתוועדות עוד מעט כשיתעלה בשידור בחרה ויתתף לעוד אנשים ויעשה לייק אז אני מברך אותו בזכות הרבי שיהיה לבריאות ומי שצריך זיווג שיהיה לזיווג ומי שצריך בנים שיהיה לבנים ונגמר את ההתוועדות המיוחדת הזאת התוועדות ג' תמוד בתקווה גדולה שתכף מיד ממת נזכה כולנו ביחד הנושים נושים וטף לשבת ולשמוע את הרבי מתוועד בעיר הקודש ובער הקודש ובבית המקדש השלישי
ותכף מיידמם לחיים, לחיים ולברוך את חיים.